שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 לאפריל 2016, שבת שלום לכולם. ירח בדלי מרובע לשמש על הבוקר, זמן שאנחנו צריכים לשים לב טיפה יותר ליחסים בין גברים ונשים. 150 ליופיטר בצהריים, זמן שבו כדאי שאנחנו ננהג בענווה, שאנחנו נתחשב באחרים יותר מהרגיל, שאנחנו נוותר על התענוג שלנו למען אחרים. במשושל שבתאי בשעה 2 בצהריים, כמובן שאת כל הטרנזיטים האלה מרגישים כמה שעות לפני, כמה שעות אחרי. זמן שאנחנו יותר מאופקים, זמן שאנחנו יותר בוגרים, זמן שיותר כיף לנו ונעים לנו גם עם חברה של אנשים בוגרים וסמכותיים מסביבנו. זמן טוב לפעילויות משפחתיות. משושל לאורנוס ומרובע לווסטה מרקורי בערב, זמן ככה מיוחד באנרגיה שלו, שאפשר לעשות פעילויות שלא עושים בדרך כלל, זמן שאפשר ככה לחוות חוויות חדשות. רק מה שכן, לשים לב לאיך שאנחנו מתבטאים אחד כלפי השני. מרקורי גם נמצא ברטרו, כמובן שהתקשורת שלנו צריכה להיות מדויקת ולשים אליה לב, גם כשאנחנו נעים בדרכים היום להיזהר על הכביש. ונוס עוברת היום לשור, ברוכה הבאה לביתך, אלת היופי והאהבה. איזה כיף שאת מגיעה לכאן. היא עושה את זה אמנם ב-135 מעלות לשבתאי, מה שאומר שאנחנו צריכים לשים לב במערכות יחסים, כי אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה מבין או בת הזוג כרגע, או מהאנשים במשפחה. אז לא להיות קטנוניים בעניינים האלה. כשוונוס עוברת לשור, קודם כל יש משהו שמאוד נרגע במקום הזה של מערכות יחסים, של כסף, של סיפוק בחיים שלנו. אנחנו כבר לא צריכים את הסיפוק המיידי עכשיו והרגע. אנחנו הרבה יותר סבלניים ומתאימים לתנאים הנכונים שהתפתחו כדי שהדברים האלה יקרו. אנחנו גם שמים את עיקר המשקל על חוויות וערכים שהם נצחיים, שהם קלאסיים, שהם לא טרנדיים, שהם לאו דווקא חדשים, שהם תמיד נכונים עבורנו. ויש משהו הרבה יותר יציב ונעים ושלב ואיתי שנכנס לכל המקום הזה של סיפוק, כספים ומערכות יחסים. אז תודה שהקשבתם, שיפתח עלינו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.